דלקת כבד נגיפית מסוג C היא אחד מחמשת הווירוסים שמטרתם העיקרית היא הכבד. רבים יודעים שהפטיטיס C הוא וירוס שפועל ופוגע בכבד, אבל לא כולם יודעים שהווירוס פוגע גם באיברים אחרים בגוף. אחד האיברים הנמצאים בסיכון גבוה לפגיעה הוא הכליות. על דלקת נגיפית בקרב חולי כליות, בסרטון הבא. מחקרים אשר פורסמו בעשרות השנים האחרונות ‫הראו שכאשר חולה שסובל ממחלת ההפטיטיס C, יש לו בנוסף מחלת כליות, ההידרדרות של מחלת הכליות היא מהירה יותר וחמורה יותר מאשר בחולי כליות שאין להם הפטיטיס C. חולי כליות הם גם חשופים יותר ‫לחלות בהפטיטיס C, בוודאי החולים הוותיקים יותר, בגלל ריבוי פרוצדורות או תהליכים פולשניים שבוצעו בהם. האבחון של מחלת ההפטיטיס C כיום הוא קל ופשוט, הוא מתבצע בכל קופות החולים בבדיקת דם פשוטה, זמינה וזולה. הבדיקה הזאת היא בדיקה של נוגדנים לווירוס ההפטיטיס C. כאשר מקבלים תשובה חיובית, של נוגדנים להפטיטיס C. יש להבין שהנוגדנים האלה אינה, אין משמעותם שהאדם חלה והחלים ואינו סובל מהפטיטיס C, אלא משמעותן ברוב המקרים היא שהחולה סובל מהפטיטיס C, ואת המחלה הזאת אפשר להוכיח בבדיקת דם נוספת, מתקדמת מעט יותר, שנקראת hcv RNA. גם זו בדיקה יחסית זולה, פשוטה, זמינה, נמצאת בכל קופות החולים. רצוי מאוד שכל חולה אשר יודע על מחלת כליות, קלה או פחות קלה, יבקש מרופא המשפחה או מרופא הכליות שמטפל בו לבצע את שתי הבדיקות או לוודא שהבדיקות האלה בוצעו כבר בעבר ומצב ההפטיטי C אצלו ידוע. כאשר אה, חס וחלילה מאובחנת הפטיטיס C אצל חולי כליות, יש היום בידינו טיפולים שמורכבים מתבליות שנלקחות דרך הפה לתקופה קצרה, 12 שבועות בלבד, כמעט נטולי תופעות לוואי, ועם הצלחה, ש, כמה שהדבר נשמע דמיוני, שהצלחה של קרוב ל-100 אחוז. קרוב ל-100 אחוז ריפוי בתנאים אמיתיים. כלומר, לא במחקרים שבהם אוכלוסיית החולים היא אוכלוסייה אידיאלית, צעירים, בריאים, פרט למחלה אה, ויפים, אלא בחולים הרגילים שאנחנו מוצאים בארץ, אז הצלחה שמתקרבת ל-100 אחוז. והבשורות הטובות הן שכאשר... משתלטים או מרפאים את ההפטיטיס C שממנה סובל חולה הכליות, ההידרדרות במצב הכליות או נפסקת או מועטת בצורה משמעותית ביותר. לסיכום, חולי כליות היום, מומלץ מאוד שיבררו את מצב ההפטיטיס C שלהם, אם הם סובלים גם מהפטיטיס C בנוסף למחלת הכליות. שיבדקו את עניין קבלת הטיפול, שהחלמה מהפטיטיס C תמנע את ההידרדרות במחלת הכליות או אפילו תעצור אותה לחלוטין.